יפה. ורוד ואדום. זה נראה כאילו עם לבן. בואי, את רוצה לקפל את זה? בואי, תורידי את זה. שימי פה ותורידי. פה? כן. איך אני אוריד? ככה תפתחי. חזק. תתפסי ותמשכי למעלה. וזה ככה? כן. רגע, זה דבק? כן. זה דבק? כן. כמה יש פה להוציא? רק הפרצוף, קדימה, מאוד שקודם. צריכה להוציא בצד. יפה. נראה כמו איש. תודה נוג'י. עכשיו זה נראה יפה.